חולון, חוויה לכל המשפחה, כל אחד יכול. אייספיקס, היכל הקרח חולון. חזרנו. עוד מעט תהנה על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם רופא אנשים, פרופסור מיכאל קופרמינץ. שלום פרופסור קופרמינץ. שלום, שלום. מהי שיליה חודרנית? שיליה חודרנית היא שיליה שחודרת מעבר, באופן נורמלי יש שכבה של דצידואה, של רירית רחם, שמפרידה בין השיליה לדופן הרחם. שיליה חודרנית היא שיליה שחודרת בדרגות שונות לתוך דופן הרחם, הדופן השרירית, ולפעמים אפילו עוברת את הרחם כולו כדי לחדור לאיברים סמוכים, כמו שלפוחית השתן, מעי ואיברים אחרים. השיליה חודרנית, השכיחות שלה הולכת ועולה בעולם, היא נחשבת כשניים לאלף לידות, והולכת ועולה כתוצאה מריבוי ועלייה במספר הניתוחים הקיסריים. בארצות מסוימות, בארץ שיעור ניתוחים הקיסריים הוא כ-20%, בארצות מסוימות הוא מגיע ל-50%. וככל שיש יותר ניתוחים קיסריים, יש יותר צלקת ברחם, ולכן בהיריון הבא, אם השליה משתרשת באזור הצלקת, או צלקות אחרות כתוצאה מגרדות מרובות, אבל בעיקר לאחר ניתוח קיסרי, היא בעצם חודרת לתוך הצלקת ומעבר לרחם השריר. עכשיו צריך להבין שזרימת הדם לרחם בהיריון היא כליטר לדקה. ליטר לדקה דם מגיע לרחם. דם. באיזה שלב של ההיריון? אנחנו בהיריון יותר מתקדם. החל משבוע 16-17 ועד סוף ההיריון, תפוקת הלב לשליה לרחם היא בעצם ליטר לדקה, לעומת 80 סיסי שלו בהיריון, וכמובן שזו זרימה דם עצומה. עכשיו, מנגנון, ההמוסטזיס, מנגנון הפסקת הדימום לאחר לידה באופן נורמלי, הוא התכווצות הרחם אחר שהשליה נפרדת, וכך הרחם סוגר בעצם הכלי הדם. אבל פה יש לנו מצב שלא ניתן להפריד את השליה, מכיוון שהיא חודרת, ואז בעצם אנחנו חשופים לדימום של ליטר לדקה. ליטר לדקה, זאת אומרת שתוך 5 דקות, אישה יכולה לאבד את כל נפח דמה. עכשיו ככה, זה משמש, תכף אנחנו נפרט יותר את מה שאתה אמרת, אבל הבעיה העיקרית היא בעיה בהיריון, או הבעיה העיקרית היא בעיה בלידה ואחריה? הבעיה העיקרית היא בעיה אך ורק בלידה. בהיריון, אנחנו תכף נדבר איך אנחנו מאבחנים את זה, אבל הבעיה העיקרית היא בעיה בלידה. אחרי שעשינו ניתוח והילד יצא, הילד אין השפעה על התינוק, כי התינוק יוצא כמו בניתוח קיסר רגיל, ואז שמנסים להפריד את השליה בניתוח, או בלידה לפעמים, כן. יכול להיות גם בלידה רגילה, מתחיל תהליך שאם השליה חודרת, לא ניתן להפריד, אפשר להפריד אותה. ואז בעצם ממשיך אותו מחזור של ליטר לדקה, ותוך דקות ספורות האישה יכולה לאבד את כל נפח דמה. את כל הדם שלה. בדיוק. כן. וכאן כמובן זה כרוך בתמותה ותחלואה. עכשיו. אז איך באמת ניתן לעצור את הדימום? אתה יודע קודם איפה השליה נמצאת, נכון? נכון. אתה גם יכול לדעת קודם אם היא חדרה, כמה היא חדרה, ועד לאן היא הגיעה? נכון. ההבחנה נעשית בדרך כלל אחרי שבוע 22-24 בהיריון, כאשר היא נעשית באמצעות אולטרסון. קודם כל, אם השליה היא קדמית, זה כבר גורם סיכון, מכיוון שהיא כמובן צלקת ניתוח קיסרי בקיר הקדמי. בקיר הקדמי של הבטן, כן. ואז אנחנו רואים באולטרסאונד שאין שכבת הפרדה בין השליה לרחם, וניתן לראות ממש בדופלר, בצבע, כיצד השליה חודרת ולכמה היא חודרת לתוך דופן הרחם. וזה בעצם, ההבחנה הזו היא מה שעושה את ההבדל העצום בטיפול, כי היא, למשל, כאשר אנחנו יודעים מראש שיש שליה חודרת, איבוד הדם הממוצע בניתוחים האלה הוא 4.5 ליטר, כאשר אנחנו יודעים. שיודעים מלכתחילה. כאשר אנחנו לא יודעים, איבוד הדם הממוצע הוא 8 ליטר. כלומר, האישה מאבדת כמעט פעמיים לשוק. פעמיים מנפח דמה. כן. בעצם היא מתה אם אנחנו לא נותנים דם. אם לא עושים משהו. ההיערכות מראש מאפשרת לנו לדעת. אז קודם כל, את ההבחנה אנחנו עושים בהיריון באמצעות האולטרסאונד, אנחנו רואים כמה היא חודרת, וגם אם היא חודרת לשלפוחית השתן או למעי, אז נערכים בהתאם, אם צריך אורולוגים או כירורגים גם בניתוח. ואתה שואל באמת כיצד להתגבר על הדימום. הרעיון הוא שהדרך המהירה יותר להתגבר על הדימום הוא כמובן כריתת רחם. אבל אנחנו לא מעוניינים בכריתת רחם, כי אישה רוצה אולי עוד ילד או שניים או שלושה. ולכן אנחנו מנסים, וזה בעצם הרעיון, לשמר את הרחם. אם אנחנו יודעים מראש על שליה חודרנית. כיצד ניתן לעשות את זה?
אנחנו עושים את הניתוח עם צוות מאוד מאוד מורכב בחדר ההיברידי של בית חולים, שיש יכולות שיקוף, ועם צוות הרדיולוגיה הפולשנית. לפני תחילת הניתוח הקיסרי, אנחנו מחדירים דרך אורכי המפסעה, האורכים הפמורליים, צנתרים שבקצה שלהם יש בלון. הבלון הזה מגיע עד לעורק ההיפוגסטרי, שממנו יוצא בעצם עורק הרחם, okay. וניתן לניפוח. כמובן שאנחנו לא ננפח טרם לניתוח, כי הילד עדיין בפנים. כלומר, אתם יכולים להיכנס, משני הצדדים אני מניח שני הצדדים, נכון. נכנסים עם צנתרים ובלונים בקצה שהם לא מנופחים, נכון. עד לכניסה לעורק הרחם. בדיוק. לעורק שמזין את הרחם עצמו. נכון מאוד. ואתם בהיקון, אדם זורם לרחם ומגיע לשליה. כן. ואז אחרי שכל זה מוכן והמרדימים מוכנים עם מנות דם שנמצאות בחדר, כי דיברנו על איבוד דם ממוצע של... כלומר, אדם כבר בצינור אדם מוכן להזלפה. 4.5 ליטר אמרנו, כלומר, 7 מנות דם בממוצע הם מקבלות כאשר אנחנו יודעים מראש על שליה חודרנית, ו-13.5 כאשר יש הפתעה ואנחנו לא יודעים. וכל המערך הזה של רדיולוגיה פולשנית ומרדימים מוכן, ורק אז אנחנו מתחילים בניתוח הקיסרי. כאשר עד הוצאת הילד בעצם אין שום בעיה, ואחרי הוצאת הילד כשסוגרים את חבל הטבור, בעצם מתחילה הבעיה, כי אנחנו אז מנסים להפריד את השליה. ואז אנחנו נותנים הוראה לצוות הרדיולוגיה הפולשנית לנפח את הבלונים, ובעצם סותמים את זרימת הדם לרחם מהאורקים ההיפוגסטרים, שזה 80%. מה נשאר? נשאר 20% של זרימת הדם שבא מהאורקים השחלתיים. כן, צריך להגיד שרוב הדם מגיע דרך האורקים של הרחם, אבל יש גם אספקת דם נוספת. 20%, כן, מהאורקים השחלתיים. ואז בעצם, בתנאים בעצם יחסית יבשים, אנחנו יכולים לנסות ולהפריד את השליה, כאשר כמעט אין אספקת דם, ולשים תפרים, חירוגים, כדי לנסות ולהפריד את השליה ולמנוע את... ופה הנקודה הקריטית של הניתוח. אחרי שניפחנו את הבלונים ועשינו תפרים על מיטת השליה, עכשיו אנחנו אומרים לרדיולוגים, תשחררו את הבלונים. וזו בעצם נקודת האמת, האם השתלטנו או לא השתלטנו על הדימום. ואז אפשר לראות אם, אם הדימום ממשיך או אם הדימום נפסק. נכון. עכשיו, אם הדימום ממשיך בצורה מסיבית, אנחנו נגיד לרדיולוגים להזריק חומר שנקרא ג'ל פום, שבעצם סותם באופן קבוע את האורקים הרחמיים. ואז נשאלת השאלה, האם כך, האם האישה הזאת תוכל להירות בעתיד עם רחם שיש לו רק זרימת דם מהאורקים השחלתיים? התשובה היא כן. יש לנו, גם לנו וגם בעולם, יש פרסומים של נשים שעברו סתימה קבועה. והסתימה הקבועה, שוב, אני מדגיש, רק במידה ולא הצלחנו להשתלט על הדימום, אבל בהחלט יש הריונות גם כאשר עשינו סתימה קבועה. האם הגוף מפצה על עצמו והרחם שצריכה דם בזמן הריון סוחבת יותר דם מהאורקים של השחלות במקום מאורקי הרחם? בהחלט, ותוארו, כמו שאמרתי, הריונות תקינים לחלוטין, ללא סיבוכים מיוחדים, כאשר הספקת הדם היא רק מהאורקים השחלתיים. כמובן שאם לא היה צורך להזריק את אותו חומר ואחרי ששיחרנו את הבלון עם זרימת הדם היא, האזור השליה לא מדמם בצורה מסיבית, אז אנחנו לא חייבים לסתום באופן קבוע את טורקי הרחם, והרחם בעצם מוכן להיריון הבא. אבל יש לנו פה דרמה שגם במצבים האלה שאנחנו משתלטים, עדיין בדרך כלל נזקקים לתת כבין 5-7 מנות דם גם בטכניקה הזאת. כלומר, כי הדימום, כמו שהזכרתי, הוא ליטר לדקה, זה בעצם כמו לפתוח ברז ו... ולתת למים לזרום. ולתת למים לזרום. בטכניקה הזו יש לנו כבר 20 הריונות, 20 נשים שעברו פרוצדורה כזו והרו וילדו בהצלחה, כן. כך שהטכניקה הזו, כמובן שאם אישה לא מעוניינת יותר בהמשך פריון, אז אנחנו לא נלך לפרוצדורה הזו, אלא נלך ישר לכריתת רחם. לכריתת רחם, שזה פרוצדורה יחסית פשוטה, והיא בעצם תאפשר לנו שליטה על כמות הדם לא לאבד יותר מדי דם. אבל אם אישה כן מעוניינת, הסיכוי שבהיריון הבא יהיה לה עוד פעם שליה חודרנית, נכון. הוא גם גדול מאוד אם לא... נכון מאוד. אם דיברנו על 2 על 1,000 באופן כללי, וזה הולך ועולה לאור עליית ניתוחים קיסרים בעולם, כאשר יש שליית פתח וניתוח קיסרי בעבר, זה כבר 1 ל-20. ואישה כזו, אם השליה תהיה שוב קדמי, הסיכוי שלה מאוד גבוה לפתח שוב. אבל אוקיי, אבל היא הרוויחה בינתיים ילד, ואם יש צורך, אז ניתוח הבא, כבר בהיריון הבא, אנחנו נעשה כריתת רחם. איך יכול להיות שתהיה שליה חודרנית וזה לא יתגלה
בבדיקת אולטרסאונד? צריכים להיות מודע לזה. זאת אומרת, כל אישה שיש לה סיפור, היסטוריה של ניתוחים קיסרים בעבר, אנחנו צריכים באופן מודע ללכת ולחפש את זה, את אם השליה האחורית והיא עברה ניתוח קיסרי, כמובן שהסיכון הוא פחות. אז קודם כל, אם השליה היא קדמית, אז קדמית, כן, כי שם מצלק את קיסרי, או שהיא עברה הרבה הרבה גרדות, שזה גם גורם סיכון, זה גם מצלק את הרירית של הרחם. אישה כזו אנחנו צריכים ללכת ולחפש על ידי מומחים שיודעים לעשות את האולטרסאונד הזה ולחפש חדירות של השליה. יש לנו שיעור הצלחה אצלנו בליסט של 80% של גילוי מוקדם. ופה כל הנקודה הקריטית, ללא גילוי מוקדם, קשה מאוד יהיה להשתלט על הדימום, ואנחנו עלולים לאבד את הרחם, ובמקרים מסוימים גם את האימא. ובאמת זה גורם תמותה גם בעולם המערבי. יש מקרים של נשים שיש להם, ללא שעברו ניתוחים קיסריים, ויש להם שליה חודרנית? כן. נשים, בסך הכל, ושלא עברו גרדות מרובות. זה גם קורה מאוד נדיר, שאנחנו לא מבינים מה המנגנון, שיש גם שליה חודרנית ללא גרדות, ללא ניתוחים קיסריים, אבל אלה באמת תופעות נדירות ביותר. אישה לאחר מכן, לאחר הניתוח, שעברה את החודש הראשון, היא במצב רגיל, יכולה לטפל בתינוק, להניק, או היא, יש לה איזה שן בעיות שהיא צריכה? לא, כמובן אחרי מספר מנות דם, ואחרי ניתוח שהוא מורכב, כן. היא תושבת יותר קשה, אבל בסך הכל, אחרי חודש, חודש וחצי, כן. יכולה לעבור לתפקד כן. לחלוטין, וכעבור שנה, לפחות שנה יכולה גם לתכנן את הרעיון הבא. יש לנו גם שאלות שקיבלנו מהצופים שלנו, על שאלה אחת כבר ענית, והשאלה השנייה, אם לאחר כריתת רחם ישנו תהליך בלתי נמנע של עלייה במשקל? לא, ממש לא, אין שום קשר בין כריתת רחם לעלייה במשקל, אם כבר אולי הכוונה הייתה לכריתת השחלות, אבל גם זה אנחנו יודעים שאין שום קשר בין כריתת השחלות לעלייה במשקל. אפשר לקרות שחלות, אפשר לקרות רחם, רק צריך לאכול פחות. נכון, אבל אנחנו לא קורטים, כשאנחנו עושים כריתת רחם דרך אגב, בשליה חודרת, אנחנו לא קורטים את השחלות, משאירים אותו. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור מיכאל קופרמינץ, ועכשיו לשאלות ששלחתם אליי.